לרובנו יש קולות סותרים לגבי יופי. כולנו רוצים להיראות טוב, רוצים להיראות יפה, רוצים להיות יפים. אבל הרצון הזה גם מפחיד אותנו. אנחנו מתביישים בו, הוא מביך אותנו. אנחנו מפחדים שהוא יחשוף אותנו כיצורים רדודים ושטחיים. יש שני משפטים מאוד רווחים בחברה שלנו שמראים לנו את המנח שיש לנו כחברה, כאנושות, מול הערך הזה של היופי. המשפטים האלה חושפים את האמונות המגבילות שיש לנו לגבי הקונספט הזה, לגבי המהות של יופי. המשפט הראשון זה תהי יפה ותשתקי. אל תשאלי שאלות, אל תעמיקי, תהי הפלקט הזה. ואם אני רוצה לשאול שאלות, אם אני רוצה להעמיק, אני צריכה לוותר על המשיכה שלי, על הביטוי שלי כאישה יפה בחיים האלה, בממשות הפיזית. המשפט השני, בשביל להיות יפה, את צריכה לסבול. ואם אני לא רוצה לסבול, אם אני רוצה לחיות חיים של התפתחות, של הרמוניה, של ריפוי, מה זה אומר? שאני צריכה לוותר, להזניח את הכמיהה העמוקה שיש בתוכי, את המשיכה הזאת שיש לי להיות יפה. בעצם שני התפיסות האלה, שתי האמונות האלה, מייצרות איזשהו פילוג בתוך הנשיות. זה יכול להיות פילוג שממש יוצר שתי קבוצות של נשים בחברה, נשים שיותר משקיעות ומטפחות את עצמן ומושקעות בדבר הזה שנקרא מראה חיצוני, ונשים שבעצם זנחו או ויתרו על החלק הזה בתוכן כדי להתפנות לדבר האחר שכביכול היופי סותר אותו, שזה שאלת שאלות, העמקה, אינטלקט, השכלה, להיות צודקת, להיות חכמה, להשיג ערך דרך בעצם התוקף של העומק, של העמקה. אז זה יכול להיות פילוג של הנתחים החברתיים, של שתי קבוצות של נשיות בתוך החברה, וזה יכול להיות פילוג של הנשיות בתוך האישה עצמה. זאת אומרת קונפליקט, איזשהו קונפליקט שכל פעם מושך אותי למקום אחר, ונראה לי שכדי להיות יפה אני צריכה לסבול, שזה אומר להיות בכלא, ואני לא מטומטמת בשביל לבחור בכלא, אני לא רוצה להיות בכלא. מצד שני, אני מאוד נמשכת ללהשיג ערך דרך המראה החיצוני שלי, להשיג תוקף בחברה, להשיג את הרלוונטיות שלי על ידי נראות, אז העיסוק בטיפוח הופך להיות באמת אחיזתי. בעצם יש לנו שתי קבוצות שגם שופטות אחת את השנייה. זאת אומרת, אני שופטת את עצמי בתוכי, וגם אני שופטת נשים אחרות, או שזנחו ונראות מוזנחות, או נשים שמתעסקות מאוד במראה החיצוני שלהן, והן נראות לי מטופשות, או שטחיות. אז בואו נבין קודם כל שהרצון להיות יפים, נתייחס רגע לנשים, שהרצון להיות יפות, זה רצון רלוונטי ולגיטימי, זה רצון שמגיע מעומק הנשמה, פשוט כי הנשמה יודעת שהיא יפה, והיא רוצה להתגשם בחיים הפיזיים, בממשות הפיזית כיפה. רוצה להגשים את זה בתוך הגוף, היא לא תוותר על זה. זה ימשיך, הקול הזה ימשיך וילווה אותנו לאורך החיים, כל הזמן. חוצה גיל, חוצה תרבות, חוצה מין, חוצה זמן. לאורך ההיסטוריה אנחנו רואים את זה, זה חוזר על עצמו. אנשים התעסקו ביופי. אצל נשים זה מאוד מאוד חזק בגלל החיבור של נשים לטבע, לכוחות הטבע, לכוחות החיים, ליצירה. נשים בעצם יחפשו לטפח את החיים כל הזמן, לטפח, להגדיל אותם, לתמוך בהם, בגלל שהן מחוברות לטבע, בגלל שיש להם חיבור לבריאה, חיבור ישיר לבריאה, לנו יש את זה. אז הכמיהה הזאת להתגשם כאישה יפה בצורה פיזית, להיראות
יפה, להיראות טוב, מחובר למקום הזה של טיפוח החיים, של הביטוי הזה, היומיומי, האינסופי, שוב ושוב לטפח את החיים דרך הטיפוח העצמי, דרך הטיפוח של הגוף שלי, דרך הטיפוח של הסביבה שלי, של הילדים שלי, של הבית, של מי שנמצא מסביבי. לטבע עצמו, לחיים עצמם, יש את המשאבים לתמוך ביופי, להגדיל יופי, להרחיב יופי, ומעצם החיבור שיש לי כאישה לחיים, אני יכולה לעשות איתם שיתוף פעולה ולממש את הדבר הזה. לממש את ביטוי היופי שיגדל עוד ועוד בעולם. אז בעצם הכמיהה שלי כאישה להיות יפה, מעידה, שלי, שלך, מעידה על החיבור שלך, על הרצון שלך להיות מחוברת לנשיות באופן מרובד, באופן עמוק שמחובר גם עם הבריאה. הרצון שלי להיות יפה מעיד על החיבור שלי עם עצמי בעצם, מעיד על החיבור שלי עם המיניות שלי, מעיד על החיבור שלי עם החיים, עם התשוקה לחיים. לרצות להיות יפה זה לא אומר שאת צריכה לסבול, וזה גם לא אומר שאת טיפשה. להפך, זה אומר שאת מבקשת התפתחות ושינוי בתוך החיים שיש בהם דיוק. הבחירה בדיוק בעצם תאפשר לחיים להצטרף למהלך הפרטי האישי שלי ולתמוך בגדילה של היופי בתוך הגוף שלי ובתוך החיים. הדיוק, מה שזה כן אומר, זה לא אומר שאני צריכה לסבול, וזה לא אומר שאני טיפשה, זה כן אומר שאני צריכה לבחור באומץ על מנת לדייק, על מנת לא להיות לבד עם הבקשה, עם הכמיהה העמוקה הזאת, כדי לאפשר לחיים להתקרב אליי ולתת לי את המשאבים שיש להם כדי להגדיל יופי. אני צריכה לבחור בדיוק. זאת אומרת שאני צריכה לשאול את עצמי בכל רגע, בכל סיטואציה, מה הדבר הנכון לעשות. שהוא חוצה את ההיאחזויות שלי ואת ההימנעויות שלי, את הניסיון שלי להימנע מלהרגיש, מלהימנע, להתייצב מול החיים. דורש ממני את האומץ להתבונן באמת, לזהות את הרצון הלא מותאם שלי ואת הניסיון להפעיל כוח על המציאות. לראות את החלקים האובססיביים שבתוכי, את החלקים ההתמכרותיים בתוכי, כדי לייצר כל הזמן בחירה מדויקת שמביאה אותי לשינוי והשתנות והתפתחות שעוזרת ליופי להתגלה מתוכי. הניסיון להאחז במראה חיצוני כדי להשיג ערך, הוא בעצם מראה, הוא חושף שהערך העצמי שלי תלוי, וזה מרחיק אותי מהחיבור, זה מרחיק אותי מהנשיות. הניסיון להישען על איזושהי אג'נדה שנותנת לי ערך על ידי זה שהיא אומרת לי, הנה, את צודקת, את חכמה, את מפותחת, את מחוברת, את רוחנית, בגלל שאת מחזיקה איזשהו רעיון. הרבה פעמים הרעיונות האלה, צריך לתחזק אותם, צריך להוכיח אותם, אני צריכה להוכיח שאני אישה, שאישה לא שטחית ולא טיפשה. ולכן אני או זונחת את היופי ואת הטיפוח, או משקיעה המון משאבים בלהצדיק את הערך הזה, את החוכמה הזאת, את המקום שלי, על ידי כל מיני אג'נדות. אז שני המנחים האלה זה בעצם היאחזות, איזושהי היאחזות שמעידה על ערך עצמי תלוי, והערך העצמי התלוי לא מאפשר ביטוי של נשיות הרמונית, של שלווה. כשאני שלווה בתוכי, כשאני נמצאת בשלווה, בשקט, היופי יכול לזרום ממני. וכשאני אחוזה, כשהמנח הפנימי שלי אחוז, לא משנה האם הוא אחוז בפמפום של פעולות חיצוניות כדי להשיג ערך, או שהוא אחוז באג'נדה מסוימת שנותנת לי ערך ואני צריכה לתחזק אותה, האחיזה הזאת לא מאפשרת לי להיות בשקט, בשלווה הפנימית. וכשאני לא בשלווה הפנימית,
היופי לא יכול לזרום ממני. אז מעודדת אתכן לדיוק ולהרפיה להרפיה אל מול הרצון הזה, להיות יפים, להיות יפות, ולבטא את זה.